השלושה ביוני, סליחה, טעות, שלושה ביוני 1986, זה לצורך ההתקה השנתית, אתה כבר מומחה לדברים האלה. השאלה הראשונה, אני אפנה אחר כך, אנחנו מתחלקים בינינו, השאלה הראשונה היא, אולי תוכל לתת לנו כמה פרטים על עצמך, ואחר כך אחד החברים יושבים בשאלות בנושא הראשון הזה. כן, מותר לי להבין משפט אחר כך. די, כל כך קרוב. אתם לומדים היסטוריה, ואני אספר לכם זיכרונות של אירועים ואולי גם קצת של אווירה. זיכרונות של מי שנולד כמעט משנת 30, ו... עם כל המגבלות שיש לזיכרונות בגיל הזה עד 45. ואני אשתדל, השתרעתי לפחות ברשימות שלי במידה והכנתי משהו, לא לערבב את הזיכרונות עם מה שנגיד קראתי לאחר מכן. אולי זה לצד האותנטי של, של השיחה הזאת. עכשיו אשר לגבי עצמי. אני נולדתי בסוף שנת 29 בברלין, לדור ראשון להורים שאז כינו אותם אוסטיות, זאת אומרת יהודים שהם עברו ממזרח, מפולניה בעיקר, לגרמניה, במקרה של אבי אחרי מלחמת העולם הראשונה. גדלתי בבית דתי אורתודוקסי בלי הסימנים החיצוניים, אני מתכוון עכשיו לבוש וזקן, אבל בצורה די אורתודוקסית. אבא שלי הרוויזיוניסט, אם זה נוגע לעניין אינני יודע, היה סוחר, מצב כלכלי לא רע. אני עצמי התחלתי ללמוד מה שנוגע לימודים יהודיים, זאת אומרת תפילה בשולחן ערוך ועברית, מה שנקרא, מה שהיה אז נקרא נויבריש, זאת אומרת עברית שלנו, וגם יידיש לקרוא ולכתוב. לפני שלך לבית הספר בגיל 4 היה לי מלמד בבית שבא אלינו הביתה במקום חדר, ובבית ספר, הלכתי לבית ספר יהודי במשך כל השנים שהיה בית ספר. אני חושב שזה לרקע. זה מתחיל לתן את התשובה לכל השאלות. כן. אולי טובה לנו, היו עוד איזה בני משפחה בברלין יחד איתך? לא, כל המשפחה שלנו, זאת המשפחה מצד אבא, היו כולם בפולניה. הייתה משפחה מצד אמא, ההורים של אמא גם כן באו מהמזרח, אבל כבר בראשית המאה, כך שהייתה שם משפחה יותר, לא משפחה קרובה. במידה והייתה משפחה קרובה, אז אני הייתי בן יחיד, זאת אומרת לא הייתה משפחה קרובה, לאמא, אחות שהייתה ארצה ב-33 או 4. זה מה שנוגע למשפחה, משפחה הקרובה. אולי עכשיו, מי עכשיו והלאה, פשוט תוכל לספר לנו את הסיפור מראשית המלחמה, רק שנייה, מראשית המלחמה ועד 45, מתוך דגש כמובן, כפי שאתה מבין, אנחנו מתעניינים בעיקר מהתקופה, נאמר מסוף 42 ואילך, אבל לפני שאני אומר... כן, מריון. כן, כן, יש. כן. טובת בברלין, איפה? אנחנו גרנו בתירגפן, כש... לפני שהתחילו המאורעות של... לפני שהסתתרנו. ואני הלכתי לשני בתי ספר, את הראשון היה בפירטי יהודי שפה הקשו לבקלופשטוקשטראס, מי שמכיר, ואחר כך הלכתי להדס ישראל, מה שהיה נקרא, לגימנסיה שהייתה, שגם שהייתה בזיגמונסוף. כן,
ואחר כך אני, את ההמשך אני אספר, אולי אני ניסיתי לחלק את הסיפור לכמה פרקים קצרים יותר, אולי אחד קצת יותר ארוך. אולי אני אקדים עוד הערה אחת שאני רשמתי אותה. בתקופה ההיא היה איזשהו דבר שהיה נקרא מראה יהודי או מראה לא ארי. לא יהודי. מראה לא יהודי, מה שאז היה נקרא בז'רגון, והמודעות שיש לך דבר כזה. אז אני, אין לי תמונה כשהייתי צעיר, אבל השערות היו שחורות, ואני לא הייתי מה שנקרא מראה לא יהודי, ואני חושב שיש לזה, צריך לזכור את זה כאשר אתה מנסה לתאר את מה שקורה. למשל, אני אתחיל בזיכרונות המוקדמים, והם מתחילים בדרך לבית הספר. אז היה דבר שהוא היה בחזקת, הייתי אומר, מעשה יום יום, כן? שגם הרביצו וגם צעקו יהודי וככה, ויכול להיות שאילולי המראה זה לא היה כל כך בולט. זה מסוג הזיכרונות המוקדמים יחסית. זאת אומרת, אני נכנס לבית ספר ב-36, כמו שאז היה באפריל, כן? אז זה מסוג הדברים האלה. זה כולל כל מיני הערות מעליבות, אם זה בחנות זאת או אחרת בסביבה. ואולי אני לסיום התקופה הזאת, שהיא נגמרת לפני הקריסטלנאכט, כן? אני אזכיר דבר שהוא בחזקת יתרון יחסית חזק. אני זוכר בתקופה היא אחרי האנשלוס של אוסטריה, ולפני הקריסטלנאכט, שבין היהודים, ואיפה נפגשו יהודים, כמובן נפגשו בבית הכנסת, מלבד זה שנפגשו בחוג של חברים, כן, אמרו, יהיה לא טוב באייכמן מדינה. זה מסוג זכרונות הילדות של המחצית של התקופה הזאת של 38 במקרה זה, שאני עוד יפה מאוד זוכר אותם, ובאיזשהו מקום באייכמן מדינה. זאת אומרת, הצירוף הזה הוא מצלצל עדיין. התקופה השנייה היא מליל הבדולח, והייתי אומר עד ש נמוגו התקוות להימלט. עכשיו, נמוגו התקוות להימלט זה היה כשנכנסה ארצות הברית למלחמה. התקופה הזאת איננה חופפת את תקופת קרוץ המלחמה, אבל ואולי אני אלך באופן כרונולוגי. בליל הבדולח או יומיים אחר מכן, ב-11 לנובמבר, כמו הרבה אחרים, גם על זכות אבא שלי היה בזקסנהאוזן, אם השם אומר לכם משהו, ושוחרר כעבור חודש וחצי. באותה תקופה, בסביבה שלנו, אנחנו לא היינו אזרחים פולנים, אנחנו היינו חסרי אזרחות, אבל היו רבים שהיו בעלי דרכונים, בעלי אזרחות פולנית. אז היה הגירוש לפולניה, ורבונשן, אם זה הסיפור הזה אומר לכם משהו, שאני חוזר על זה. ובאותה תקופה, הייתי אומר, כיוון הבריחה, אם אפשר לקרוא לזה כך, הבריחה במרכאות מסוימות, היה לנסות להגיע לשנגחאי. וגם חלק מהיהודים בתקופה הזאת, בייחוד עד פרוץ המלחמה, ב-38-9, ניסו וגם הגיעו לשנגחאי. אם אני אומר ניסו, אתם מבינים שאצלנו זה לא הצליח. כאשר אולי בתקופה הקודמת, וזה מתקשר עם השאלה על קרובי משפחה, הדודה שלי, זאת אומרת, אחות אמי שהייתה בארץ, ניסתה, וכל הזמן זה מה שדובר עצמו בבית, עוד מגיע הסרטיפיקט, הוא לא הגיע. זה החלק השני. עכשיו, מה שעוד מאוד זכור לי בהקשר הזה, זה שאלה פרידה של בני משפחה שבכל זאת הצליחו לצאת. חלק מאלה שגורשו לפולניה לאנגליה. אני זוכר את זה שעוד ממש היה ערב המלחמה שהצליחו דרך ברלין להגיע לאנגליה. זה מוכרח היה להיות משהו בסביבות יולי אוגוסט 39. בהמשך, אחרי פרוץ המלחמה, היו ניסיונות לצאת מזרחה, דרך ארצות הדנובה,
וזה עם ויזות מרכז אמריקאיות. אני יודע שהתארגנו קבוצות, חלק יצא, חלק לא יצא, אני רק זוכר את הדיבורים בבית בנושא הזה, עובדה שאנחנו לא יצאנו, והניסיון היה כמובן קודם שאבא יוכל לצאת, אבל אני יודע שהיו תנועות מסוג זה, שוב מן הזיכרון, זה בוודאי בספרים יותר טוב ומפורט. במרץ 41 עצרו את אבא שלי יחד עם עוד אנשים מאלה שבאו מהאזור הזה שהוא בא מפולניה, זה הערב קרוב למלחמת המלחמה עם רוסיה, וב-41 אני חושב שזה ערב ראש השנה היה הטלאי הצהוב עד כמה שאני זוכר, וגם התחילו הדפורטציות. באותה תקופה אני זוכר איזשהו דבר, למה אני גומר את התקופה הזאת עם התקווה להימלט. אני זוכר את התורים לפני הקונסוליה האמריקאית בברלין במחצית, ב-41 עוד, אני זוכר אותם במו עיניי, אנשים עמדו וחשבו שיוכלו להשיג ויזה לארצות הברית, ואני זוכר גם שסיפרו, לא שמעתי, לא הייתי בפנים, כן, סיפרו שהאמריקאים אמרו, הקווטה הגרמנית כבר מלאה. זאת אומרת, היהודים שרצו להגר מגרמניה לארצות הברית, כך, הכל זה שמועות, כן? אבל אני חושב ששמועות, גם זיכרונות הם קיימים. הקווטה הגרמנית, זאת אומרת, היהודים שרצו להימלט מגרמניה, היו על הקווטה הגרמנית, והייתה להם שיטת קווטות הגרמנית עד היום. התקופה השנייה מתחילה, אם כן, אם כך, עם זה שכל דרכי הבריחה, כפי שככה דיברו בין היהודים, היו נעולות, עם זה שאבא היה במחנה, ועם זה שקיבלנו, וזה היה בחודש יוני 42, ופועל מסך מוכר לספר לכם סיפור על הסדר הגרמני. אבא שלי היה בזקסנהאוזן, ואחרי פעם השנייה, אחרי ש נעצר ב-41 במרץ, ואחר כך ברבנסבורג, ואחר כך כאשר הפכו את מחנה הגברים למחנה נשים, אז מה שקרה הוא שיום אחד בא אלינו שוטר מתחנת המשטרה הקרובה, ואמר שיש לו ידיעה מצערת וגם נכתב מהלאגר ארץ-אס-אס שנכתב האיש הכוונה לאבא שלי, ושאנחנו יכולים לבוא לקחת את הדברים שלקח איתו כשלקחו אותו. באמת, המזוודה כמו שהוא לקח אותה, ככה יחזירו לנו אותה, זה לפי הסדר, וזה היה ב-42 ביוני. וגם שלחו לנו קופסה עם אתר, זה אפרופו הסדר הגרמני שהיה נהוג. אז בקיץ 42 סגרו את בית הספר האחרון בברלין, הוא היה ביואכים סטלר שטרס, לאט לאט סגרו עם הדפורטציות, ואחרון שנשאר זה איפה שעכשיו הקהילה היהודית, שם עוד מה שנשאר, בקיץ 42 סגרו אותה, ובנובמבר 42 אנחנו, זאת אומרת, אמא שלי ואני, אמא שלי הייתה זאת שהכינה את זה, אנחנו הלכנו להסתתר, ובידית קלה פירושו של דבר שיום אחד סגרנו את הבית והלכנו למקום איפה שהיו מוכנים לקבל אותנו. הייתה אישה בודדה, אלמנה ממלחמת עולם הראשונה, שהייתה, ואמא שלי הכירה אותה טוב מאוד, והיא הסכימה לקבל אותנו, פשוט להסתיר. עכשיו אני רוצה אולי בהקשר זה להבחין בין, זאת אומרת, הדבר הזה נקרא בסלנג של הגרמני אילגליטט, זאת אומרת שהיית באופן בלתי לגלי. אבל אני חושב שפה באמת יש איזו הבחנה, כל אחת לפי גורלו. יש אילגליטט עם ניירות, ויש אילגליטט עם זה שאנשים ניסו לעבוד והיו צריכים לעבוד, ויש מה שאנחנו עשינו, ואני חושב
שזה היה טוב מבחינת התוצאה, לפחות שאנחנו פשוט הלכנו למקום, הסתתרנו שם, נשארנו שם, לא יצאנו. אני אספר לכם גם איזה פנצ'רים קרו, ושזה לא הלך בדיוק ככה כפי שזה היה אמור להיות, אבל המטרה הייתה פשוט להיעלם. לזה היו כמה יתרונות. קודם כל היה בזה מעין וניתוק הקשרים הקודמים, ביטוח בפני גילוי. אינני יודע אם השמועות נכונות, אבל אומרים שרוב היהודים שניסו להסתתר ותפסו אותם, תפסו אותם באותם המקומות שהיה פחות או יותר ידוע, ששם צריכים להחליף תכשיטים בכסף, להשיג כרטיסי מזון ושוק שחור, מאחר ולא היו אנשים כרטיסי מזון, היו צריכים לקנות, ועבדו יהודים עם הגסטאפו, וגם זה לא סוד, לפחות לפי הידיעה, וידעו איפה עושים דברים כאלה, כך שבהיעלמות המוחלטת הזאת היה משום ביטוח מסוים בפני גילוי. זה היה, אם אני ניסיתי להגדיר את זה, אנחנו נכנסנו למין מאסר וולונטרי בתקופה בלתי ידועה, משום שבתקופה הזאת, שזה עוד לפני סטלינגרד, באמת קשה היה לשער אז כמה זמן העניין הזה יימשך. קראו לנו שני פנצ'רים, שניהם הביאו לזה, גרמו לזה שאנחנו היינו צריכים להחליף מקום, ושוב פעם אצל אנשים שאיתרנו אותם מקודם. אחד קרה סמוך מאוד לתקופה הזאת שהסתתרנו, קרה איזה פנצ'ר בבית הזה, זאת אומרת מישהו התחיל לשאול יותר מדי שאלות, למרות שאנחנו כאילו לא היינו, ואז היינו צריכים לבוא למקום אחר, והיה מקום אחר כזה, שם היינו רוב הזמן עד סוף 44, ושם קרה שוב פעם איזושהי תקלה שלא הייתה קשורה בנו, אבל היא כמעט הביאה לגילוי שלנו, ואז היינו צריכים ללכת בהמלצת האישה, המשפחה הזאת שהיינו אצלם רוב הזמן, זאת אומרת למעשה שנתיים כמעט, מראשית 43 עד כמעט סוף 44, עזרה לנו למקום אחר שאנחנו לא ידענו קודם, ורק לקראת הסוף שוב, כאשר כבר עמד השחרור להתרחש, זאת אומרת כאשר הצבא האדום והקיף את העיר, אז אנחנו חזרנו למקום הזה שלנו רוב הזמן. המעברים האלה פעמיים יצאנו בתקופה הזאת, וחיכינו שתיגמר המלחמה. אולי אני אספר אחר כך עוד בקיצור משהו על מערכת השמועות והמידע, אולי זה דבר שהוא רלוונטי. אולי אני אספר לכם רק עוד בתקופה ההיא, זה היה בתקופה שלקראת סוף המלחמה, סוף 44 וכל התקופה של 45 עד כמר המלחמה, אנחנו היינו שותפים, אני אומר את זה לא במרכאות, אם כי זה בפועל במרכאות, למבצעי ההפצצות של בנות הברית על ברלין, שזה היה מין טקס קבוע כזה, שהוא חזר כל יום ביום וכל לילה בלילה, והיום האמריקאים בלילה האנגלים, ואנחנו לא יכולנו לרדת למקלט, עמדנו למעלה איפה שעמדנו והסתכלנו וראינו מה שנעשה, ואני, איך אומרים, למרות שהייתה סכנת חיים משום שהיו הרבה פצצות, אז אנחנו היו שותפים שלנו, אלו שבאו בשביל לעזור לנו. אינני יודע, אולי אני אנסה להמחיש לכם איך הדבר הזה. אתה עומד בקומה שלישית, היה את החלון, נמצא עם מזוודה קטנה ועם איזה סמרטוט חתום, כשיש שריפה, כי לא היו לנו מסכות גז, שריפה, אם קורה משהו, ובאים, מודיעים ברדיו שעכשיו מתקרב להק של מפציצים אמריקאים, גם אמרו את המספר, תמיד היו לא פחות מ-1,000.
מתקרב דרך האזור הזה וזה לכיוון ברלין, עכשיו ניתנת אזעקה, הרדיו אומר ניתנת אזעקה, יש אזעקה, באים, אתה רואה אותם שם, אחד נותן סימן, כולם פותחים, בום. זהו, אחר כך וזהו. ולפני כן מתחילים התותחים האנטי-אוויריים, וככה זה הלך יום יום במשך לפחות 5 חודשים, ולילה לילה באו האנגלים ואנחנו איתם, מה שנקרא. זה חלק מהעניין הזה. עכשיו אנחנו נמצאים בתקופת השחרור. כתוב בכל ספר, זה באמת היה ככה, כן? שמו את התותחים, הצבא האדום מסביב לעיר, וירביצו, ביצו, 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 עד שבסוף נכנסו וכבשו. הטנקים, לא, אין להם, אולי היה להם אז מה שנתפסנו, זחלמים, שחיל רגלים נוסע ככה. החיילים על הטנקים, כן? בתוך הטנקים יושבים אלה שיודעים לנהוג טנק, על הטנקים יושבים אלה שיודעים רק לראות, כן? וככה זה בא, כבשו את העיר, שחררו אותנו בהתחלה עם מרכאות, משום שהמפגש הראשון היה כזה שלא האמינו לנו. מי שנמצא פה, סימן שהוא שייך להם, וכל הסיפור הזה לא היה נראה. בהמשך, כאשר... כן, עכשיו, אחרי הכיבוש היה שבוע פרוע, אחר כך החליפו את חיל הכיבוש וחיל מצב, והתחיל כבר, ואז גם התחיל כבר בית כנסת שוב פעם, ושם פגשנו בהתחלה, אני, גם קצת יהודים מהצבא האדום, היה יהודי אחד, הוא היה פודפולקובניק, זה כמו סגן אלוף, כן, הוא דיבר יידיש, ואז כבר נהיה יותר קל, משום שהיה עם מי לדבר, והיה בכלל, בהתחלה לא היה שום דבר. עיר הרוסה, לא תחבורה, לא דלק, לא אוכל, לא חשמל, לא שום דבר. כלום, הכל הרוס, כן? אז ככה שהמפגש הראשון היה כזה של חוסר אמונה, שבכלל איך אומרים יהודים לא יכולים להיות פה, זה לא יכול להיות. זה הסיפור בקיצור נמרץ. אולי עוד כמה הערות. אנחנו, המקורות המידע שלנו, אם יכול לקרוא לזה ככה, היו ככה, כל עוד שלא הסתתרנו, זאת אומרת שעוד היינו לא מוסתרים, שהיינו עוד בבית, אז הייתה מערכת השמועות בין היהודים. הוא סיפר זה, וזה קורה ככה, וזה קורה ככה, והוא שמע ככה. וזה היה מקור המידע הנוסף, הייתי אומר, למדיה הרשמיים. כאשר היינו מוסתרים, אז המקור הזה נסתם, ונשאר רק הרשמי, זאת אומרת העיתון והרדיו הרשמי, הרדיו הגרמני, והוא כמובן נתן לנו תמונה מאוד חד צדדית, לא רק לנו, הוא נתן תמונה חד צדדית. אולי אני אזכיר שתי נקודות בולטות בתקופה הזאת שאני זוכר אותם אישית. הראשונה הייתה כמובן סטלינגרד, ולא כל כך סטלינגרד כמו האסיפה הגדולה בשפורט פלאס בברלין, עם הנאום המפורסם של גבלס על הטוטל טריק, ואתם יכולים לשמוע את זה לפעמים בשידורים, בטלוויזיה, את הקולות הרועמים האלה, אבל הם באמת היו כאלה, זה לא רק בטלוויזיה ולא רק, אלא באמת זה היה ככה, וזה אחד הזיכרונות החזקים אצלי. האירוע השני, ההתנגשות בהיטלר בחודש, ב-20 ליולי, ובעיקר הקול שלו, בערב באותו יום, שהנה בעזרת השם הוא ניצל. מי שראה לפני שבוע שידור הניאו-נאצים, אז פגש שם סוחר נשק גרמני אחד בשם גנרל מיור רמר. זה אותו רמר שאז הציל במרכאות, כן, הוא זה שסיכל בעצם, סיכל את הפוטש הזה של ברלין. מה עוד אני אספר לכם?
אולי אספר לכם שלכל דבר יש לו לוגיסטיקה, צריך גם לגור וגם לאכול וגם לשלם, וכל זה תוך כדי כך שמוסתרים. זה הודות לאמא שלי, יש לה כנראה כישרונות שאחרי המלחמה לא נתקלו כל כך, להסדיר, לארגן דברים במצב של לחץ, ועובדה, לא היה יותר מדי, אבל אנחנו אומרים גם הכסף הספיק, וגם אוכל היה לא יותר מדי. אמא שלי עד 120, בת 76, היא ילידת 1910. היא הייתה בפרוץ המלחמה, התאלמנה הייתה בת 31. וזה ככה נשאר. נשארה לחיות בשביל הבן היחיד שלה אז, ובעצם עד עצר אף שעכשיו יש לה כבר נכדים ונינים, אז יותר פשוט לה. כן. הרגשה הכללית במשך כל התקופה הזאת הייתה בעיקר של חרדה, של חוסר ודאות ושל ציפייה, אם אני אגיד משהו פוזיטיבי. לא ידענו בעצם מתי העניין הזה ייגמר, לא ידענו אם במקרה או שלא במקרה מישהו יגלה ויום אחד יפוק מישהו בדלת ואנחנו נעמוד בפני הגורל. אולי זה הדבר הכי... זה במצב הזה שאתה כולך פסיבי, זאת אומרת, יש לך רק מטרה אחת, כן? שלא ידעו שאתה נמצא, אבל אתה לא יודע לכמה זמן. זה מסוג הדברים, בזה נדמה לי, יש שוני בין דברים שקראתי עליהם בספרים, על גם כן על יהודים שחיו במוסקבה ובברלין, שהייתה להם גם פעילות מסוימת, יכול להיות כשפעילים, זה יותר פשוט מאשר כשפעילים, אבל זה מה שיצא. מה שהיה מצב אצלנו. אני כמובן בהקשר זה מוכרח להגיד שהאנשים, צריך להגיד שפה הייתה פעולה אקטיבית של אותם אנשים שעזרו לנו. כן? זה מובן מאליו שבלי העזרה של האנשים שקלטו אותנו בבית שלהם, תוך כדי כך שאנחנו כאילו לא היינו קיימים, וכל העניין הזה לא היה, אנחנו לא היינו, אינני יודע, חופרים לנו בונקר, או אינני יודע מה, בשביל להסתתר ביער, כן? כי לא היינו ביער, אלא היינו בעיר, אי אפשר להסתתר בעיר, אלא אצל מישהו. אני חושב שבתור פתיחה הייתה אפילו ארוכה מדי, אז פתוח בסדר. אוקיי, okay, עכשיו תומכם, כן? כן. קצת יותר על אותם אנשים שפתחו, אם היו במקום המסתור הזה, באיזה אזור, ומי היו אותם אנשים, אתה מספר על שלושה מקומות מסתור. כן, אז המקום הראשון, זאת אומרת, האישה הייתה אלמנה ממלחמת העולם הראשונה, גרה לא רחוק מאיפה שהיה הבית של ההורים של אמא שלי, זאת אומרת, היא הכירה אותם, ואמא שלי הלכה בבית ספר בברלין כבר, היא כמעט נולדה בברלין, והיא הייתה קומוניסטית. המקום השני ששם היינו רוב הזמן, בגלל ששם הפנצ'ר הזה די טכנו בהתחלה, הייתה משפחה יותר, זאת אומרת, אז היו כבר יותר מבוגרים, אני מאמין, גם האישה הזאת הייתה יותר מבוגרת, אם היא הייתה אלמנה של העולם הראשונה, גם אנשים יותר מבוגרים, שעד כמה שאני יכול לדעת ממה שהם סיפרו, היו סוציאל דמוקרטים, אנשים לא פועלים אלא מהמעמד הבינוני, לא הייתה לא מכניסה, זאת היה עצמאי. והאישה השלישית שהיינו... זה היה בכל רצה, בתגל אור. זאת אומרת, יש עכשיו שדה התעופה בתגל, שם לא רחוק משם. החלק הראשון היה מה שעכשיו במזרח העיר, על יד בנו פוסקולט, מי שמכיר. הדבר השני, רוב הזמן, זה היה בתגל. והמקום השלישי שהיינו את החודשים האחרונים של המלחמה, זו אישה שאנחנו לא הכרנו אותה.
קסום בקירה של הזוג הזה, שהיינו סתם רוב הזמן, שמחנו עליה, שמחנו עליה שהיא יודעת מה שהיא יודעת, שזו אישה. היא הייתה אישה יותר, מאוד מבוגרת. אני לא בטוח שהיא תפסה את כל העניין הזה עד הסוף. הייתה מכירה טובה שלהם, אינני יודע אם הם סיפרו לה את כל הסיפור, או שרק ביקשו ממנה לעזור למישהו, על כל פנים. וזה המרכז העיר בשנה עוזר הרשפס, איפה שהיו תקופת ההפצצות. זה אשר לשלושת ה... היא גם הייתה אישה אלמנה, זאת אומרת אלמנה וזוג ואלמנה. כן. אני רוצה להתחלט, אני צריכה להתחיל טוב, אני חושב שהרעיון להסתתר הוא בא בעקבות הניסיון האישי. זאת אומרת, מכל השמועות שהלכו, ואלה היו שמועות תמיד סותרות, תמיד היו שמועות מרגיעות שזה לא ככה, ומביאים במחנה עבודה וככה, ואחר כך כמובן היו גם שמועות אחרות. אני רוצה להזכיר לכם שמדובר פה בתקופה של נניח 41-42, לפני שהסתתרנו. אני מוכרח לייחס את זה לאמא שלי, אני חושב, אני מוכרח לייחס את זה לאמא שלי, שהיא אמרה שכבר יש לה מספיק, זאת אומרת, אחרי שאבי כבר נהרג במחנה, היא אמרה שרוצה להציל את הילד הזה. והקשר הראשון היה קשר גם מאוד קרוב עם האישה הראשונה הזאת. ועכשיו היא גרה בבית דירות, הייתה לה דירה בת חדר אחת, דירה קטנה, ומין, אני יודע, מזווה כזה. והסיפור היה מאוד פשוט, בדרך כלל לא היו לה הרבה ביקורים, אם בא מישהו, אז אנחנו במזווה. זה פשוט מאוד. המקום השני היה קצת יותר מרווח, שם היה איזה מין מחסן כזה, זאת אומרת, היה קצת שטח, לא היה בית דירות, אלא בית פרטי עם מחסן, ואנחנו היינו, זאת אומרת, עם מחסן נפרד, זאת אומרת, לא בתוך הבית, ואנחנו היינו במחסן הזה. זה היה יותר נורא, אני מוכרח להגיד. בדירה השלישית, שוב, היה בית דירות, האישה הייתה לבד. מה היה השיקול של משפחה שלי? מה את הראשונה הייתה קומוניסטית? השנייה שהייתם אצלה הכי הרבה זמן. היא הייתה מכירה טובה של ההורים. השיקול שלהם ללכת לעניין הזה, אני חושב שהוא היה שיקול, אם אני אגיד הומניטרי, אני חושב שזה אולי מילה יותר מדי גבוהה, כן? אבל היה עניין של נכונות לעזור. קתולים פרוטסטנטים? לא קתולים, אני חושב. לא ראשונים ולא ראשונים. זאת אומרת, הקומוניסטים? לא. אני חושב שהיה רצון לעזור ורצון אנושי, הייתי אומר. אם אני אומר הומניטרי, זה נשמע ככה כאילו שזה פה, זה היה מכוון למי שמכירים אותו, כן, ולא איזה מין דבר כזה כללי שפותחים את השער לדבר בלתי ידוע. כן. הסיטואציות הן באמת מאוד משונות. במקרה הראשון בא איזה קרוב משפחה של האלמנה הזאת, אחיה. ואז היינו צריכים לצאת מהמזווה הזה. והוא היה בדיוק ההפך ממנה, והוא התחיל לשאול יותר מדי שאלות. אני חושב, לפי, אני לא, זה יצא ככה שהוא שאל יותר מדי שאלות, ואז אנחנו זמן קצר לאחר מכן, כן, עברנו. זאת אומרת, האמא שלי לא רצתה לקחת סיכון. אם הוא היה נאצי, לפי השאלות, כן. אבל
יכול להיות שאנחנו גם היינו רגישים מדי למצב הזה. זאת אומרת, יכול להיות שזו הייתה סקרנות, לפחות הוא לא האמין לסיפור שאלה מכרים שהבית שלהם מופצץ, נגיד את זה ככה, כן? ואז שאל כל מיני שאלות, וזה לא מצא חן בעינינו, גם לא בידי אחותו, אבל אני חושב יותר בעינינו, כן? וניסינו, אם לא היינו מצליחים על ידי מה היינו עושים, אבל זה מה שנקרא הצליח. הדבר השני היה הרבה יותר מסובך. ואספר אותו. לזוג הזה היה, עוד יש, בן של הקצין באס-אס. הוא היה כבר איש נשוי, כבר גר ברשות עצמו, ואנחנו לא הכרנו אותו. הוא גם לא הכיר אותנו, למזלנו כנראה. ועכשיו אני מספר סיפור בדיעבד. התופעה הייתה שיום אחד יפה ובהיר, במקום, בבית, הופיעה משלחת, לא, עכשיו אני מסתכל את הסיפור, אחר כך בדיעבד, הופיעה משלחת מורכבת מכל מה שאתם רוצים, כן? היו שמה שוטרים, והיו שוטרים צבאיים, והיו אנשים בציביל, והתחילו להסתובב בבית ולחפש. והגיעו גם למחסן שלנו, ואמא ואני נכנסנו לארון בגדים ועמדנו בפנים. ולא ידענו מה קרה. אחרי שהם יצאו ולא מצאו מה שחיפשו, כנראה זה עכשיו אני מספר, התברר שחשבו שהבן המוצלח הזה שכר קצת בצמידים וקצת בבנזין, כמו שדברים היו, איך אומרים? דברים היו, כן, דברים שהיו יקרי ערך, וחשדו שהוא מסתיר את זה את להורים שלו. ואז היה פחד גדול, גם אצל האישה הזאת וגם אצלנו, ובאים פעם אחת, אולי יבואו פעם שנייה. והיא באה בוכייה ואמרה, אתם מוכרחים לצאת, יש סכנת נפשות, ואני לא יודעת מה לעשות. והנה קרה הדבר הזה, לא חיפשו אתכם, אבל כמעט היו מוצאים אתכם. וישבנו ובכינו כולנו ביחד ואמרנו, מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים ללכת רק למשטרה, להגיד שאנחנו, אין מה לעשות. ואז, היום זה נשמע קצת מצחיק, אבל אני, אז היה רציני. ואז האישה הזאת חשבה שאולי תוכל לפתור את הבעיה בעזרת חברה שבעלה היה בגסטאפו. היא סיפרה לחברה, יש לי צרה, מה לעשות? איך אנחנו ידענו מזה? שלמחרת בערב מי שדופק בדלת, כמו שידענו שבעלת הבית, ונכנס איש אחד, הייתי אומר, גוי אחד עם אקדח ביד, עושה כך. אני היום צוחק, תראו לכם את האמא שלי, ונכנס לזה ואומר, הוא בא מהגסטאפו. מה הוא רוצה? הוא אומר שהוא נודע לו, הוא לא סיפר איך נודע לו, אחר כך כל זה שחזור, כן, מה שקרה. נודע לו שאנחנו יהודים ואנחנו צריכים, הוא צריך היה בעצם לעצור אותנו, אבל הוא נותן לנו 24 שעות בשביל להסתלק. נתקפנו כמובן פחד גדול, אבל לא היה לנו לאן ללכת. וכמו שהוא היה הלך באותו ערב, הוא חזר למחרת בערב, שוב פעם עם האקדח, ואמרנו, תיקח אותך לאן שאתה רוצה. ואני זוכר את אמא שלי, אמרה, תיקח, תעשה מה שאתה רוצה. אבל הוא לא רצה. הייתי שתוכו שזה היה כבר בנובמבר 44, והיו כאלה שכבר חשבו ככה, והוא הרי לא רצה להזיק לאישה הזאת, הוא רצה שאנחנו נסתלק בשקט, שלא ידעו עד כמה שאפשר, המלחמה תיגמר, אני יודע מתי. גם הוא לא ידע מתי, אבל הוא ידע אולי יותר ממני, מאיתנו, כן, מה עולה. והוא רצה שהאישה תשתחרר מאיתנו ושאנחנו לא נלך למשטרה, משום שברגע שאנחנו הולכים למשטרה, שואלים איפה הייתם, העניין הזה, המעגל הזה סגור בצורה שלילית מבחינת. בקיצור, מה אני אספר לכם? קיבל שעון, קיבל טבעת, הביא ניירות, ואף נייר לא הגיע. מה לכם?
המשרד הביא. כל מיני ניירות, ושוב נייר לא התאים לשני האלה שהיו שם. ועכשיו לאישה באמת שהסתירה אותה, לאישה באמת טובה, הייתה לה בעיה כפולה. גם אנחנו שם וגם הוא יודע. בקיצור, הלכה לאותה אישה האחרונה, שאנחנו לא הכרנו אותה, וסיפרה לה מה שסיפרה לה, ואמרה, יש לי מקום, אתם הולכים, ואנחנו לא הייתה לנו ברירה. שמחנו עליה, שהיא לא תעשה לנו שום דבר, והלכנו איתה לשם, והשאירה אותנו שם, ושם נשארנו, עד שהרוסים היו כאמור מסביב לעיר, ואז היא קרה לנו חזרה, וזה הסיפור, איך, למה החלפנו פעמיים. זה איך אומרים, נשמע כמו מן הסרטים המצוירים, אבל זו אמת. זהו. עכשיו השאלה השנייה. תראי, זה לשבת במקום סגור בלי אפשרות לצאת. אם אני אומר בלי אפשרות לצאת, זה ממש לא יצאנו, לא הוצאנו את האף. גם לא בלילה. ולחכות למשיח. זה, אני חושב שזה לא כל כך בריא, מה אני מבינה. אבל מה עשינו? מה עשיתי? קראתי הרבה. קראתי המון. כן, כי שי הביאה ספרים, קראתי. וחיכיתי, אני חושב שזה העיקר העיסוק. זה שזה קצת צפוף, זה נכון. אבל אולי מה שהיה, אולי הכי, זאת אומרת, מה שאני זוכר מכל הדברים, זה הרגישות לרעש לא מוכר. אני לא מספר שום דבר יוצא דופן, כן, אבל אני חושב שהרגישות לאיזשהו דבר שהוא לא שייך לשגרה, כן, הייתה מאוד גדולה. משום שמה זה חרדה ומה זה ציפייה, זה שאתה מחכה שלא יקרה כלום עד אשר ייגמר העניין הזה. והייתה רגישות רבה מאוד, אבל זה מה שקורה. שנתיים וחצי גם כן זמן. כן, רק רציתי לשאול את השאלה. כן, אני מדברים לנשים האלה, כתבתי מעט כל העניין שלי לקלקל אתכם, בלי שבכל זאת הייתה חשבנות, בלי לא, להפך, אני חושב שהיה יותר, זאת אומרת ככה, היה אימון בפועל, ואני חושב שהיה אימון באחריה. זאת אומרת, אנחנו היינו כאילו עכשיו דבוקים ביחד. כן? עכשיו, הייתה אישה אחרת, חברה אחרת, שמשך כל הזמן דאגה לנו לאוכל. היינו צריכים לשלם, אבל איך אומרים, דאגה לנו לאוכל, כמה שאפשר היה לדאוג. מישהו חיצוני, חוץ מאלה שהיא קצת. חברה של הראשונות. לא, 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 זו הייתה, לא, לא. לא, לא סופר, זאת שסיפקה לנו מזון. היא חברה של הראשונה. היא כל הזמן, איך אומרים, זה מה שהיא דאגה לנו. זה גם אצל אלה וגם אצל אלה וגם אצל אלה. מה? הייתה חברה של האלמנה הזאת הקומוניסטית, גם של קומוניסטית. מה המקצועה במדיה שלה? לא זוכר. והיא הייתה קומוניסטית. גם זה מה שאני זוכר, כן? אלא ש... כן, היא זאת ש... איך אומרים, עיקר פרנסתנו מבחינת, לא מבחינת התשלום, אבל מבחינת ההשגה. טוב, אני לא רוצה אמרת שדבר על ידיעות, מה ידעתם, איך הגיע אליכם אינפורמציה? אז אני אמרתי שבהתחלה היו יותר שמועות מאשר ידיעות. ובהמשך, כאשר הלכנו להסתפר, היו ידיעות בעצם רק מה שהיה ברדיו. זאת אומרת, אנחנו לא העזנו במרכאות, כן? מה ש... אני יודע, אומרים ששמעו את BBC ככה, אנחנו לא שמענו את BBC ככה. כן. כן. מה, אני חושב שאני אמרתי שאני אמרתי שאני אמרתי שאני אמרתי שאני אמרתי
לא, רק למעלה, בדירה שלי. כלום, אנחנו ניתקנו את עצמנו לגמרי. יש סיפורים של אחרי המלחמה, שזה עבד עם הגסטאפו, וזה עשה ככה, וזה עשה ככה, כל מיני סיפורים. יש סיפורים על, אינני יודע אם הם נכונים, אבל היו סיפורים כאלה, ואני חושב שהם גם נכונים, אבל אני פשוט לא רוצה מה שנקרא בדיעבד לשחזר את הזיכרון. אם אתה יכול לנקוט בשמות ספציפיים של המשפחה שהתחילה אותך? כן, קראו להם שמית. אני אספר לך סיפור, כאשר אני בשנת 72 הייתי בפעם הראשונה בברלין והלכתי למקום הזה, הם כבר נפטרו, הלכתי עם המשפחה, עשינו מה שנקרא אשתי שהשתחררה בברגן בלזן, עבדכם הנאמן עם שלושת ילדים, נסענו לברגן בלזן לברלין כדי להראות להם את ההיסטוריה של ההורים, אז הלכנו גם למקום הזה. המקום הזה עכשיו כבר לא ברשותם, אבל בא שהדייר החדש ואמר, אתם עוד מכירים מהזה, הבן שלהם גר שם ושם ושם, זה אותו בן שאני, מה שנקרא, לא היה לי לא הכבוד ולא הרצון להכיר אותו. האישה הראשונה, היא נפטרה לפני, אנחנו נפטר בטח שעד 10 שנים במזרח גלוב. מה יש? מה? צה, אלי צה. צן? צה. Z-E-H. אלי. אני עזבתי את ברלין באוקטובר 45. כן. סדר יום קבוע, קמים, נדע, עושים. כן, עושים קצת גימנסטיקה בחדר, ובלבד שאף אחד לא ישמע. זאת אומרת, כל הסיפור היה רחום שלא ידעו שיש שם עוד מישהו. כל מה שאפשר לעשות, בשקט. והיה, ברור שהיה, ברור שהיה. והתקופה ארוכה מדי בכדי שלא יהיה, כן. ואכן, מלבד שני האירועים האלה, ואיך אומרים? אפשר להגיד שהיה מונוטוני. הייתם מתרגדים? לא, אם זה מעניין, אינני יודע אם זה מעניין, אבל אני אספר לכם סיפור שהוא נכון, אבל הוא שוב פעם מאוד אינדיבידואלי. כאשר לקחו את אבא שלי במחנה במרץ 41, היה לי עוד אותו מלמד, קראו לו נמצן, ואני שאלתי אותו מה בן אדם צריך לעשות. הוא אומר, כל בוקר לפני בית הספר תלך לבית הכנסת, תגיד תהילים. ואכן, הלכתי כל בוקר לפני בית הספר להגיד תהילים בבית הכנסת, ואת התוצאה אתם יודעים, הוא קרה ביוני 42 כשבאה הודעה שזה לא עזר, והפסקתי לא רק להגיד תהילים. אולי זה לא כל כך פשוט, אבל מבחינת האירועים, כלומר, אני לא מנתח עכשיו את ההליכים, אבל אני פשוט מבחינת העובדות זה נכון. כן. אתה הזכרת שכולם מהמשפחה שלך נפטרו בשנת 1952, תנועת המזונות וכו'. איך זה נובע במשך שנתיים? היה. היה. אני רוצה רק שלא תחשוב ש... יש סדר בכל מערכת כזאת, כן? אם יש הוצאות, צריך לשלם אותן. זאת אומרת, אין ניגוד בין זה שאתה עוזר לזולת, ובין זה שאם זה כרוך בכסף, איך אומרים, זה אין בחינם. כן, היה. אין ברירה, אין ברירה. מה היא עשתה לי כדי לקראת? זאת אומרת, זה מפריך הכנה כלשהי. זה דורש כסף, ואם אין כסף זה דורש תכשיטים. ואם לא היה, אי אפשר להשיג את זה, איך אומרים, זה אי אפשר להשיג, או שיש או שאין.
היא מכרה איזה דברים על מנת... מה שהיה. ובכל זאת, זה לא רק מאז שהתפטרנו. בעצם זה מאז שלקחו את אבא שלי במחנה את זה, אבל אם זה לא אחר, חיים אני מה שהיה. כן. כן. עשו לי בר מצווה בתור, רגע, מתי זה היה בר מצווה? 40, לא, אני זוכר, אבא שלי היה במחנה ואמרו שצריך להקדים את בר מצווה לשנה, כמו ליתום. עשו לי בר מצווה שנה אחת לפני כן. מה? שנה? לא, זה היה עכשיו, כן, עכשיו אני לא זוכר, זה המלמד שלי, הוא אמר שבמצב הזה שאבא לא בבית ואני הגבר בבית צריך לעשות בר מצווה שנה לפני כן, ועשו לי. לא עשו, אבל מה שהיה, כן, היה, בעצם לא היה שום דבר, אבל זה היה שנה, הייתי בגיל 12, לא יודע אם זה מנהג מקובל, כן, או ש... אבל זה אני זוכר את את העניין הזה. כן, מה קשה? אני מתי יותר בבית, בבית של שמיים, בבית של ארץ ישראל. הוא, אני אספר לכם סיפור. עכשיו, אחר כך תשאלו למה בכל זאת נשארנו שם. אבא שלי היה מראשוני ביתר בגרמניה, כמו שהיו רבים מיוצאי פולניה. אם אני זוכר סיפורים נכון, וכל זה סיפורים, אז הוא ב-1926 נהיה חבר מפלגה רוויזיוניסטית בביתר, ואני זוכר, זה היה, לא זוכר בדיוק, אבל זה היה משהו בסביבות 36-7, לפני 38. כנראה שהוא היה איש מכובד, אני לא יודע, אחרת לקח אותי פעם לאחת האספות של של הביתרים. והאסיפה הזאת מאוד נחרטה בזיכרוני, לא כל כך אולי בגלל זה שאבא שלי לא היה שם חשוב, אני פשוט לא כל כך עדינותי מה זה חשוב, מה זה לא חשוב, אלא בעיקר בגלל זה שבאסיפה הזאת כולם היו במדים. במדים. עכשיו אתם יודעים את מדי ביתר, כן, מכנסיים שחורים, חולצה חומה, דבר כזה, כובע ז'בוטינסקי, וכל זה בגרמניה הנאצית ב-36-7 זה אחת התמונות ש... לא צחוק. זה נכון, אחת התמונות, אני זוכר שבשנת 30, אחרי הקריסטלנאכט, החבר של אבא נסע לאמריקה אחת מהן, אז אני זוכר באיזה טקסיות הוא נתן לו את הכובע שלו ואת התמונה של ז'בוטינסקי כדי שיקח אותה לאמריקה. עכשיו אני לא יודע מי זה החבר הזה, עדיין, אם הוא עוד חי, הוא מחזיק עדיין את הכובע, כן? אבל זה אפרופו ציוני. עכשיו זה שחיכינו לסרטיפיקט, אני זוכר, משום שכל פעם דיברו על זה, הדודה כתבה שאוטוטוטוטו הייתי מחפש פרוטקציה פה וזה פה וזה שם וזה אמר וזה לא אמר, סרטיפיקט לא הגיע. רגע, אני רוצה לשאול שאלה. אני מתחיל לשאול שאלה. אני מתחיל לשאול שאלה. אני מתחיל לשאול שאלה. לא היה במפורש. מה לא היה? מחלות היו, כנראה לא היו מחלות במיוחד קשות, כן? אני יודע מה, שכחתי איזה שם, כן? עם מוגלה במשך המון זמן, בסוף נקחו אותה מפה והוציאו אותה משם אחרי המלחמה, אבל טיפול רפואי לא היה. בדרך כלל מענייני דיומא, הם דווקא עודדו אותנו מאוד. כן, אבל אפרופו טיפול רפואי, אני רוצה להגיד לך, אחרי המלחמה שכחתי כמה חודשים בבית חולים. עם תוצאות של... עם מחלת לב, ועם צהבת,
כל מיני דברים. תוצאה מן ההסתתות. ממה שאנחנו. תוצאה מזה שזה לא היה כל כך, איך אומרים אצלנו, לא נכנסת בגדים הכל, חלק נכנסת למקום אחר, כן, מניני ביומה, והם דווקא מאוד עודדו אותנו, אני, כמה שאני יכול לזכור את הדברים היום, נורא קשה, כן, הם היו אופטימיים, עודדו אותנו. הם דיברו נגד המשטר, זאת אומרת, היית אל אם אני יכול לשחזר, ואני לא בטוח, כי אם יכול לשחזר, זה היה יותר בחזקת, זה לא ייקח כבר הרבה זמן, זאת אומרת, לא היה פה איזה מין שיחות אידיאולוגיות, כן? למה הם כאלה או חושבים ככה או אחרת. אני חושב שעיקר הנושא היה, ותמיד זה עליו ירד, כן? כשבתקופה הזאת בעיקר, ואני חושב ב-43, כן? וסטלינגרד, אחרי סטלינגרד חשוב כבר אוטוטוטוטו, ואחר כך זה שוב פעם הלך, המצע הלך, הלא רב וחזור, אבל בסך הכל, בסך הכל זה היה, היו בחזקת השיחות, היו בחזקת עידוד, שאיך אומרים, זה כבר לא ייקח כל כך הרבה זמן, אף אחד לא יודע כמובן, אבל היו מאוד עודות כזה. כן. אני מבטיח למצוא, אני מבטיח למצוא, אני מבטיח למצוא. לא, לא. לא, אני מוכרח לומר, אולי זה תגובה שהתבקשה מתוך המצב, כן? כי המצב היה שלא יכולנו לרדת למקלט, ותוצאה מכך אנחנו היינו למעלה, כן? אבל אם אני לפחות עמדתי על יד החלון לראות מה הולך, ולא, אני לא חושב שפחדתי אולי שכנעתי את עצמי, כן, אבל אני חושב, היו מכוחותינו, אתה יודע... אני חושב שהדברים היו די... זאת אומרת, אני לא זוכר שיחות בנושא ההסתתרות לפני שלקחו את אבא. וזה היה מוקדם יחסית במרץ 41, זאת אומרת לפני שהעניין היה מאוד רציני בברלין, אני מתכוון עכשיו שיחות עם אמא לא היו, אני חושב שהיה, זאת אומרת, היה ברור לגמרי שאם אנחנו נתפסים אז זה הסוף, זאת אומרת לא הייתה שום אשליה שזה יכול להיות משהו אחר. עכשיו אני לא חושב שדיברנו על זה איזה סוף ואיפה הסוף, אבל היה ברור שאם תופסים אותנו, אז גומרים אותנו. זאת אומרת, לנו לא היו שום... זה היה כאילו דבר מוסכם ומובן מאליו, שזה מה ש... זה אלטרנטיבה. כל עוד שאנחנו מוסתרים, אז אנחנו מוסתרים, תופסים אותנו. אז העניין גמור. כן, אז קודם כל, אני לא חושב שאנשים שהסתתרנו אצלם היו אנטי-נאצים אקטיביים. במובן הזה שהם היו אקטיביים באיזושהי תנועת, כן. אני חושב שהם פשוט היו במובן הזה בני אדם, ואני בכוונה אמרתי בהתחלה, לא הומניטריים באיזשהו דבר ארטילאי, אלא לגבי אותם אנשים שזה אנחנו היינו. ומאחר והם לא היו אקטיביים, אני אינני חושב שהם חששו מפני חיפושים או משהו כזה, וגם לא היו, זאת אומרת החיפושים, מה שהיה זה הכל לא היה בגללנו, כן? אלא הייתי אומר דברים
שלא היו צפויים. עכשיו, אני זוכר את התאריך של פברואר 1943, לא בגלל הפגנת אנשים, אלא בגלל זה שנדמה לי שזה היה התאריך של הגנרל אוטריטור, זאת אומרת ששם לקחו וסגרו את הפרק היהודי בברלין. כן. כך אני זוכר את זה בעצם היה הסוף של נדמה לי שזה היה בין הערים האחרונות בגרמניה, אבל זה כבר הגיע יותר מאוחר. נדמה לי שזה פברואר 43 על ההפגנה, כשם שלא שמעתי על נושא ההתנגדות בכלל, הווידרשטנד מה שנקרא, עד אשר שמעתי ברדיו על ההתנגשות בהיטלר, אולי 44, לפחות אני לא זכור. עכשיו יש הרבה ספרים על זה. ומה עם השאלה האחרונה ביחס לתהליך השחרור? תהליך השחרור היו לו שני שלבים. היה לו התהליך הפיזי, כן, ששם אנחנו בעצם היינו שמחים שלא קרה לנו שום דבר תוך כדי השחרור, משום שהחיל הקרבי, לא, איך אומרים, חיל קרבי, כמו שהוא בא. אחר כך אנחנו יצרנו קשר ראשון עם הסביבה בבית הכנסת ריקשפאסר. אינני יודע למה דווקא שם, אבל ככה זה יצא. ושם פגשנו גם חיילים רוסים, אותו קצין שהזכרתי קודם, שאני לא זוכר את שמו. גם קצת, בבקשה? מה? הקצין, כן. גם יהודים שלא יודע מאיפה באו, קצת, חבר אחד שאחר כך באתי איתו ארצה ביחד, שגם כנסתתר בגרלין, חבר, זאת אומרת, לא הכרתי אותו קודם, אנחנו היינו חברים אחרי זה. וגם קצת יהודים, שאחרי היהודים צעירים, פולנים, שהיו בצבא האדום והחליטו שהם מילאו את תפקידם עם כיבוש ברלין ואחר כך לא היו להם מדהים פתאום. כן. וככה נוצר הקשר הראשון. כן, אחר כך לאט לאט ארגנו את בכל אופן, איך אומרים, איזושהי אדמיניסטרציה, ואחר כך האדמיניסטרציה התחלקה לארבע כעבור, זה היה ביוני, אני חושב, מחצית הראשונה של יוני, אחרי המצעד הגדול שראיתי את גדולי הדור שם עומדים ומקבלים את המצעד, מסוג הדברים ששיחקו את לבבי מאוד, כן? אז חילקו את העיר לארבעה חלקים, ואומרים, שוב נהיה איזשהו סדר, ואז קיבלנו איזושהי דירה, שלנו הייתה ארוסה. התברר לי איזה שהדירה שאנחנו יצאנו ממנה הייתה ארוסה, קיבלנו איזושהי דירה מהאדמיניסטרציה שם, ואחר כך גם חילקו שוב תלושי מזון, בהתחלה מה לאכול, תלושי מזון, ואחר כך הכסף הישן לא היה שווה שום דבר פתאום, כי נהיה כסף חדש, הכסף של מה שהיה נקרא על ידיעות מסגרת, הכסף של ה-Light Forces, שאומנם לא היה, גם לא היה שווה שום דבר, גם נהיה אפשר לקנות בו שום דבר, משום שלא היה שום דבר. ואחר כך יצרנו קשר עם מדוד השני בארץ, זה לא הלך מספיק מהר, ובאוקטובר עזבתי את ברלין לאזור האנגלי, שמקום שנקרא ברגן-בלזן, ששם היה מחנה ריכוז, אבל אחר כך מכן היה שם מה שנקרא דיפיקם, שזה היה במחנה הצבא, זאת אומרת מחנה של הצבא הגרמני, שאחר כך נהיה מחנה צבא אנגלי, ועכשיו הוא מחנה צבא של נאטו, הכל באותו מקום, ושם הצטרפתי לקבוצת ילדים שהבריגדה והאונרה והג'וינט ארגנו אותם, הבריגדה נתנה את החסות הרוחנית ואת החסות החומרית, את הגופים האלה, ועם הקבוצה הזאת הגעתי לארץ ישראל
בפסח 1946. בבקשה? לא, אמא עוד נשארה שם, היא חיכתה לסרטיפיקט. בסוף גם זה, לא בדיוק זה הגיע, הגיע, אבל יצא איתנו. חצי שנה אחריי. כן. כן. לא, אני לא, הראשונה, האלמנה הזאת לא היו לה הרבה קשרים, זאת הייתה אישה מאוד בודדת, אספה, איך קוראים לזה, פטריות ביער וכל מיני קרויטרים וככה. הזוג השני, זאת אומרת, היה זוג, איש ואישה, מאחר ואנחנו היינו שם בצד, זה היה יותר, אנחנו לא נתקע, אנחנו פשוט לא היינו קיימים, גם לא... וגם הגיאוגרפיה של העניין, או ה... כן, אפשרה לו לא, לא, לא להיות קיימים הרבה יותר, יחסית, יחסית כנותי, כנתם, גם מבחינתם. כן. איך נדע לך על מה שקרה בסדר העברים שלו, שזה כאן נתנות, שקרות? לא, זה היה ישמור, כן. מה היה השם של הדוד שסיפקה את המזון, ומי היא בדיוק הייתה, מה היה המקצוע שלה? לא זוכר. אני יודע שהיא חברה של האישה הראשונה, לא תהיה, כן. את שמה אני לא זוכר, אבל אני יכול, אם זה מעניין, אני אשאל את אמא שלי. אני אשאל את אמא שלי, כן. ואני חושב שהם היו גם בערך אותו כיוון שלי. אני זוכר שהיא אישה בודדה. עכשיו, אני לא יודע אם היא הייתה לא נשואה או שהיא הייתה אלמנה, אבל היא הייתה אישה ללא משפחה. כן, כן. האם נשווה את הזיכרונות במה שהיא חיינתה את הפגישה הזאת, ומה שאתה מוצא כאן זה זיכרון משותף שלכם? זה הזיכרון הזה מתנגיד? לא, אני רק תאריכים. רק אותם התאריכים שאני ציינתי אותם, אני שחזרתי אותם מהימה. זאת אומרת, במידה והיה צריך לדייק, אני היה בדיוק ככה, כן, מה שרציתי לדייק. כן. היום של השחרור היה שנכנסו קבוצת רוסים שחצו את ההפל שם, שלא רחוק מפגל, וכמעט אנסו את אמא שלי. זה יום השחרור. זה יום השחרור ממש. זה היה יום השחרור. איך התדוננתם? לא, לא, זאת אומרת, זה לא היה, איך אני אומר כמעט, אז אני לא אומר שבאו וככה, כן, אבל זה מה שהיה הכי קרוב. זה מה שהיה הכי קרוב בשטח. כי זה היו כוחות הכיבוש, תוך כדי הכיבוש. אנחנו היינו באותו מחסן שם, והאפל לא רחוק משם, ואלה חצו, ונכנסו לבית ולזה ולזה, ועשו או שלא עשו, כן? זה לא... מה? הזוג הזה. הזוג הזה הם מתו, אני יודע מתי מתו. לא, באותו יום. מה? לא, באותו יום לא קרה שום דבר, בעצם לא קרה שום דבר, משום שזה היה קצת מחוץ לעיר, מחוץ לעיר, באו ובעצם לא קרה שום דבר, שום דבר רציני, אבל הזיכרון הוא משהו מהסוג הזה שאני מספר עכשיו, כן? אחר כך, בעצם שבוע לפחות לא קרה שום דבר, כי לא הייתה תחבורה ציבורית, לא היה שום דבר, נשארנו במקום, פשוט מאוד, נשארנו במקום, ואם יש משהו מעניין לספר, שבהמשך, אחר כך, כשכבר אחת הנהיגו האדמיניסטרציה, בברלין היא גדולה, אז חילקו את זה, יש בכל אזור אדמיניסטרציה וככה. אז הדבר ראשון שקרה, שהשכנים הטובים של האלה שאנחנו הסתתרנו אצלם, כן, הלכו לקומנדנטורה, וויינה קומנדנטורה, מה שנקרא, כן, הרוסית, ואמרו שלה, יש לה בן שהוא קצין ב-SS וברח לבוואריה. זה נכון, כן? אבל אמא שלי מאוד במידה והיה צריך לתת בידוד ולעזור לאנשים אחרי המופעלה ש
שכנים טובים, במרכאות או בלי, אז פתאום גילו מה שיש, וזה גם כן, גם זה סיפור, חלק מהסיפור. כן, הרב יגידה שהיא הצילה אותנו. אבל זה, אחר כך אני חושב לפחות שבוע לא קרה שום דבר. אני זוכר שלא היה שום דבר לאכול, אז לא רחוק משם עמדה, אונייה נתקעה עם סוכר, סוכר חום. אז כל מי שהיה בסביבה הלך לקח סוכר, מה עושים בשביל אוכל? כן, משהו מהסיפורים האלה, כן. אחר כך, כשיותר מאוחר, עכשיו אני לא זוכר אם זה היה שם, אני חושב שזה היה יותר אפילו. אני חושב שהכיבוש העיר היה מתישהו ב-26 או משהו באפריל. אבל המלחמה נגמרה רק ב-8 במאי, נכון? בתקופה הזאת אנחנו פשוט נשארנו שם. הנכון הוא שאנחנו גם לא ידענו מה לעשות. כי הדבר הראשון שעשינו אחרי שיצאנו, וכשאיזשהו תרם נסע, זה שהלכנו לראות מה קרה לדירה שלנו. והתברר שכל האזור שם, כולל הדירה שלנו, איך אומרים הרוס? אז עד שמשהו יתארגן, נשארנו את האנשים האלה. מה? לא היה כל כך קשה. עוד שאלות? כן, שאלה טובה. טוב, שאלה טובה. כאשר אנחנו הסתתרנו בסתיו 42, העיר הייתה פחות או יותר שלמה. כשאנחנו יצאנו במאי 45, העיר הייתה לגמרי הרוסה. וזה מה ש... זה בדיוק, זה בדיוק ההבדל. זה נכון, אנחנו... האם הייתה לך אישית לקרוא את זה, איזו הרגשה, זאת אומרת, כשראית את העיר הרוסה של צער או של סיפוק או של... של בלבול חושים, או... מה הייתה התגובה שלך? אני חושב שאותה הרגשה שהייתה בהפצצות. זה אנחנו עשינו. כן? זאת אומרת, אם אתה רוצה, אני לא רוצה, לא יודע אם המילה סיפוק, כן? אבל זה אנחנו עשינו. זה מה שעשינו, וזה מגיע להם. כן? וזה היה מאוד פשטני, אבל אני חושב שזה היה גם מאוד אמיתי. יחד עם זה כמובן הרצון לברוח מה שאתה אומר, זאת אומרת, זה מקום בלי עתיד, זה מקום שממנו אתה צריך להתרחק, כי אין בו עתיד. כן. אני לא יודע, הייתה... אני לא חושב שהיו גילויים של אנטישמיות במובן הקודם של המילה. אני חושב שהייתה יותר תהייה. אני פתאום עומד אחת, אני חבל, אני רציתי להביא לכם את התמונה שלי הראשונה אחרי המלחמה. כן? אז הייתם רואים את התמונה הזאת, אז זה מין תהייה כזאת, איזה מין ייצור משונה זה. כן? משהו מסוג זה, כאילו שבא מישהו מעולם אחר. זה יותר הייתה התגובה, זאת הייתה התגובה. אתה פגשת מישהו אחרי המלחמה מיד שהכירו אותך קודם? חבר לכיתה. חבר לכיתה מבית הספר היהודי. שפגשתי אותו גם כן תכף אחרי המלחמה, יש לו גורל קצת שונה משום שלפי המושגים של אז, אמא שלו לא הייתה יהודיה. אם כי היא התגיירה עוד בשנות ה-20 כשההורים שלו התחתנו, אבל לפי אז היה קצת יותר פשוט, כן, זה וזה הדבר, זה מה שפגשתי. טוב, שאלות אחרונות, נשאל אותך, כן.
נגיד ככה, אני חושב ש ההתחלה הישראלית שלי, או אז אותו הפלסטינאית, ההתחלה הישראלית שלי, אז הייתה בחזקת התחלה ממש. כן, אני רוצה, אולי יש לזה איזשהו קשר, כאשר אנחנו באנו ארץ, היינו קבוצת נוער, נדמה לי ראשונה מאזור הכיבוש הבריטי, באונייה שמפוליון, ב-23 לאפריל 46, אחרי שעשינו את הסדר במרסיי. וכמו שסיפרתי, היו חיילי הבריגדה שטיפלו בנו ברוח, הג'וינט ברון, רב החומר, וברוח פירושו של דבר גם שקיבלו אותם. אז אינני יודע כל אחד על פי שליחותו. אנחנו הגדרנו את עצמנו כשייכים כנוער בית בקיבוץ דורות, כך באנו לעתלית, כשבאו לעתלית, אתם לא מכירים את עתלית בתקופה ההיא, הלגליים, אני מתכוון, ישבו כל החברים מכל המפלגות ושאלו לאן אתה שייך, אמא שלך הדליקה נרות, או אבא שלך היה כזה וכזה וכזה וכזה, ואני הייתי קצת דובר התחוצה, וזה בא מזה שידעתי עברית מהבית, אז היינו מאותה קבוצה כפולה, אחת הלכה לקריית ענבים, שנייה שאני הייתי, ולדורות היה ברור, כן, אליהו בן יהודה, שקראו לו פעם שטיפל בעין חרות, אמר, לא הרבה דורות, ואכן הלכנו לדורות, כן, ולדורות היינו בעליית נוער, ואחר כך היינו הכשרה מגויסת, היינו באמת בתור קבוצה, בגדוד השני ובת שלי של הפלמ"ח, אחר כך היינו חברים במשק, ואני חושב שאם אני חושב אחורנית לא רק על עצמי, אבל גם על האחרים שרובם משוחררי מחנות ריכוז, זו הייתה התחלת חיים חדשים שבצמאון ובהתלהבות, כן, הכניסו את עצמם בתור זה. ככה הרגש, זאת אומרת, אתה מתחיל מחדש. עכשיו, אם זה מסקנה של כל זה ואיך זה התבשל בפנים, אני לא יודע, אבל זה היה, לקחנו מאוד ברצינות את ההתחלה החדשה. אני חושב שבטח היה משהו, אבל אני זוכר את בית הכנסת בריקשטרס בתור מקום מפגש, לא כל כך בתור מקום שבו התחילו להתארגן שוב, והאמת היא שהראש שלי היה לכיוון החוצה ולא בכיוון מה עושים במקום. זה היה מה שנקרא, הראש הלך לכיוון אחד, ובאמת לא התעניינתי. אני חושב רטרוספקטיבית, זה פשוט לא עניין אותי מה יש שם. טוב, אני מאוד מאוד מודה לך על הסיפור הזה, הזמן ועל הסיפור. אני חושב שעזר לנו מאוד, ונותן לנו איזו תמונה קצת יותר בהירה. ואנחנו מסיימים את הרעיון בנקודה הזאת.